עד שהוא יקבל את הזירו, תזכיר לנו את השם שלך, יונתן. יונתן, אתה שיחקת כרגע של יודע אספנות, אנחנו רוצים לשאול אבל באופן כן ואמיתי איך היה לך, ספר לנו. היה כיף, היה מאתגר, הרצון להצליח, למצוא את הפרטים הקטנים, להבין על מה מדובר, למצוא את ההקשר, מרענן וחוויה ממש ממש טובה. אנחנו לא שילמנו הרבה ליונתן בעבור התשובה הזאת, ואנחנו מאוד מודים לך על זה. כמו שראיתי מהצד, האם יכול להיות שאתם לקחתם איזושהי אסטרטגיה, לפיה רצתם ככוח מקדים בין אני לא אומר שזה רע או לא, להפך, אולי אני אפרגן גם, בין הקאפות, צילמתם את הברקודים, חזרתם לקבוצה עם הצילום של הברקודים, סרקתם ואז חסכתם את האפשרות אנחנו זכרנו את המיקומים כי ידענו שהקבוצות מתישהו להגיע גם לתמונות האלה. זכרנו בערך את המיקומים, גם לא בהכרח התמונה שעכשיו היינו צריכים להגיע אליה. אני חייב להגיד שהפתעתם לטובה מהסיבה שבהתחלה ראיתי שאנשים עוד רגע מנסים להבין רגע מה רוצים מאיתנו וזה, ואז פתאום אני רואה אתכם רצים מנקודה לנקודה. תודה רבה לך.